טוב, אז בגלל שהיום זה יום חופשי ו... למען האמת גם נגמרו לי הדברים בקרייר, החלטתי ללכת לחפש אוכל ישראלי. עכשיו, אוכל ישראלי בוונקובר זה משהו שהוא מאוד מאוד נדיר. האמת היא שכבר יצא לי לחפש כבר כמה מקומות באזור ולא מצאתי. אז אתמול באינטרנט מצאתי את המקום שנקרא סברה, והוא נמצא קצת רחוק, משהו כמו שעה וחצי נסיעה. וזה אומר שאני צריך לקחת את המעבורת ועוד שני אוטובוסים. אבל בשביל אוכל ישראלי, מה לא עושים, אה? יש פה איזה פסטיבל ברציף, מלא אנשים, תורה. אני חושב שאתם יכולים לראות. טוב, ירדתי עכשיו מהתחנת אוטובוס, עבר בינתיים שעה ורבע, ואני חושב שאני בדרך הנכונה. אם אני לא טועה, זה עוד שניים, שלוש רחובות מפה, וזה שם. אני לא כל כך חושב שאני מוצא את המקום, אני חושב שהלכתי לאיבוד. עדיין לא מצאתי את המקום, אני עדיין הלכתי לאיבוד, אבל משחקים פה קריקט. שאלתי עכשיו מישהו באזור אם הוא מכיר את המקום הזה, סברה, והוא אמר לי שהוא חושב שהוא מכיר, ואם הוא לא טועה זה עוד שני בלוקים מפה, ואז פונים שמאלה. לסיכום, אפשר לומר שהיה שווה בהחלט שעתיים וחצי של נסיעות והליכה וקצת ללכת לאיבוד כדי להגיע ולאכול מנת פלאפל ממש ממש טובה. עכשיו רק נשאר לחזור את כל הדרך.